ותכלס, מה שהכי חשוב זה לגשת לזה בצורה כזאת של אוקיי, סבבה, השבוע אכלתי ככה, שבוע הבא אני אוכל אחרת. אנחנו לא רובוטים, זה בדיוק העניין. שאנחנו בני אדם ואנחנו משתנים ואנחנו כל הזמן, כל הזמן נעבור שינויים כי הרגשות שלנו כל הזמן שונות ונפגוש אנשים אחרים ויקרו לנו דברים בחיים שלנו והגוף שלנו מגיב לכל זה. זאת אומרת, הגוף הוא לא מנותק מהרגש, הגוף לא מנותק מהמחשבות, הם יחידה אחת. לכן אנחנו נעבור בפנים דברים וזה יקרין על הגוף. אז לפעמים הגוף ירצה יותר אוכל, לפעמים הוא ירצה יותר חיבוק, לפעמים הוא ירצה... לא ירצה בכלל אוכל, זאת אומרת, הדינמיקה הזאת היא תמיד תהיה. עכשיו, הבעיה מתחילה כשאנחנו לא מקבלים את זה, כשאנחנו מנסים להילחם בזה. אז התיקון שלנו לאט לאט קורה הוא לכיוון של אני יכולה להיות גם ככה, גם ככה, גם ככה וגם ככה. גם אחת שאוכלת, גם אחת שלא אוכלת, גם אחת שבא לה, גם אחת שלא בא לה. אני זה הכל. זה לא רק משהו אחד שיכול להיות או משהו שאמור להיות. אני לא אמורה להיות משהו מסוים. כל עוד התפיסה שלי שאני אמורה להיות משהו, איזה איקס כזה מסוים, תמיד תמיד יהיו לי אכזבות.